בשעה 2 באולפן מיכל כספי. היועץ המשפטי לממשלה הודיע כי החליט להגיש כתב אישום נגד חבר הכנסת אורן חזן בגין עבירות של תקיפה והעלבת עובד ציבור וכן התנהגות פסולה במקום ציבורי לאחר שנחקר בחשד שתקף את מנכ״ל עיריית אריאל. כתבותינו מורן אזולאי וטובה צימוקי מוסרות כי מדובר בתקרית שהייתה בין השניים לפני כשנתיים בטרם נכנס חזן לכנסת, במהלכה תקף לכאורה את המנכ״ל על רקע הטלת עיכול בגין חוב. עורכי דינו של חזן, ציון אמיר ואפרים דימרי, מסרו בתגובה: קיבלנו בצער, באכזבה ואף בתדהמה את ההחלטה. מדובר בוויכוח בין שני פוליטיקאים שהתרחש לפני שנים, זמן רב לפני היבחרו לכנסת. יחד עם זאת, אנו סומכים על מערכת המשפט שתדע להוציא את האמת לאור. פרשת הצוללות, יועץ פוליטי של שר מכהן נחקר במשרדי להב 433 במסגרת הפרשה. הוא יובא בהמשך היום לדיון בערכת מעצרו בבית המשפט. כתבנו אלי סניו מזכיר כי הבוקר נחקר שר לשעבר שאינו מכהן כיום בממשלה. במקביל נחקר בלהב 433 תת אלוף במילואים אבריאל בר יוסף, לשעבר המשנה לראש המועצה לביטחון לאומי, שכבר נעצר בעבר במסגרת הפרשה. משרד ההגנה של דרום קוריאה העביר היום תדרוך לחברי פרלמנט שבמהלכו טען שיש סימנים לכך שצפון קוריאה מתכננת לערוך שיגורים נוספים של טילים בליסטיים, וייתכן אפילו של טיל בליסטי בין יבשתי. במשרד ההגנה בסאול נמסר שנשיא דרום קוריאה ואנשי ממשלו הסכימו אמש שהגיע העת לחזק את התגובה הצבאית נגד צפון קוריאה במקום להציע לה שוב ושוב שיחות מסע ומתן. עוד נמסר שדרום קוריאה וארצות הברית יציבו מערכות הגנה נוספות נגד טילים באזור. פרקליטות מחוז ירושלים הגישה לבית המשפט המחוזי בעיר כתב אישום נגד רועי אפרטי, תושב בני ברק, בגין עבירות סחיטה באיומים, השחתת פני מקרקעין והכנת עבירה בחומרים מסוכנים. כתבתנו יעל פריצון מוסרת כי על פי כתב האישום, אפרטי שלח מכתבים בהם איומים לבחירים בקהילה הרפורמית וריסס כתובות מאיימות, בין היתר בבית הכנסת של התנועה הרפורמית ברעננה. מוכן, הוא מואשם כי תכנן לפגוע בפעילי ארגון שוברים שתיקה. פרקליטות מחוז חיפה הגישה לבית המשפט המחוזי בעיר כתב אישום נגד שבעה בני משפחה מכפר קרה בגין הריגה של קרובת משפחתם לפני כחודש וחצי. על פי כתב האישום, כמה ימים לפני האירוע התפתחה קטטה בין כמה מהמעורבים המסוכסכים על רקע החזקת קרקעות. עוד עולה כי הירי שכתוצאה ממנו נהרגה האישה בוצע כנקמה על תקיפת בן משפחה אחר בירי מוקדם יותר באותו היום. ועכשיו התחזית עם חזאי מטאוטק, אבי יעקב זאדה. בחסות ארקיה, מזמינים בארקיה חופשה זוגית בבוקרשט, ברצלונה, בלגרד או זנזיבר ומקבלים מתנה $100 לקניות בדיוטי פרי. ארקיה, מאלף ועד כיף. כוכבית 5758. בחיפה, בתל אביב ובירושלים 31 מעלות ובבאר שבע עד 35 מעלות. מחר יוסיף לשרור מזג אוויר דומה, ורק ביום רביעי נחוש בהקלה מסוימת בעומס החום. בחסות ארקיה, חופשה בזנזיבר, 4 לילות כולל טיסות, מלון 4 כוכבים, פנסיון מלא, רק ב-$1,099 לאדם. ארקיה, מאלף ועד כיף. כוכבית 5758. את החדשות מביא לשידור דין ויינטרוב, ועד כאן מחדשות ויינט. רבותיי ורבותיי, מאזינות ומאזינים יקרים, אשר מאולפני רדיו חיפה, קבלו אותו מספר 20 הקפטן, יניב קטן! עתיד, יש, אין מוצא. צהריים טובים, אדון קטן. רגע. טוב, תכף אנחנו נגיד לך צהריים טובים, חכה עם זה. בינתיים אנחנו נספר למאזינים שאנחנו 4 דקות אחרי השעה 2 כאן ברדיו חיפה. קטן ב-2.
נדבר היום על נבחרת ישראל, איך לא? נדבר גם על ענייני מכבי חיפה ומכבי פתח תקווה. כמובן יהיה איתכם האוהדים, נעלה אתכם לשידור עם השאלות שלכם. אנחנו איתכם באפליקציה עד השעה 3, כאן ברדיו חיפה וגם באתר ובשידור החי בפייסבוק לייב בעמוד של הפאנל. נזכיר לכם שאם אתם רוצים לעלות לשידור 0526-250-250, אנחנו כאן, קטן לשירותכם. יש? שומע אותי? עכשיו צהריים טובים לקפטן. צהריים טובים. אז מה, אחרי שאמרתי הכל וזה, איך באת היום? תספר לי. אני אגיד לך את האמת, את יודעת, אני איש של אמת, אני אחד שאומר את מה שיש לו על הלב ומה שהוא מרגיש. את יודעת שאני מסתכל על הנבחרת ואת מה שקורה באמת, עם כל פרשת ערן זהבי, את יודעת, זהבי נגד הנבחרת, הקהל נגד ערן זהבי, השחקנים נגד אלישה, אלישה נגד השחקנים, את יודעת, כאילו אנחנו אוכלים אחד את השני. בסופו של דבר, כולנו מפסידים פה, ואנחנו מפספסים פה משהו מאוד מאוד חשוב. אנחנו מתרכזים בערן זהבי על מה שקרה בנבחרת, אבל צריכים להבין, יש לנו לא מעט בעיות בכדורגל הישראלי, יש המון המון בעיות, גם אם עכשיו נחזור לליגה. תסתכלי רגע על ביתר ירושלים, אלי תביב נהל את הקבוצה למרות שאסור לו, אלי כהן הגיע כיועץ מקצועי, אבל בתכלס, כמו שאני חושב, בסופו של דבר הוא יהיה המאמן. ג'קי בן זקן מנהל את אשדוד מהכלא. אקו פתחו את העונה, חצי קבוצה, בכלל לא, בקושי נרשמה, דודו דן מנהל שם את ההצגה. לג'ורדי קרויף הביאו את מקללן על הראש. מאמנים הולכים הביתה עוד לפני שהתחילה העונה. יש לנו כל כך הרבה בעיות בכדורגל הישראלי, כל כך הרבה דברים שאנחנו חייבים וצריכים לתקן. ערן זהבי זו פרשה חמורה, פרשה שלא הייתה נעימה לאף אחד לעיניים, וזה ברור, ואני חושב שגם לערן, והוא יבין את זה עם הזמן. אבל בסופו של דבר כולנו צריכים להבין שיש לנו בעיות מאוד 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 עמוקות בכדורגל הישראלי. זה לא נראה לך מוגזם שהוא פרש? יכול להיות שכן, אבל זו החלטה שלו. אני מכיר את ערן, מאוד אמוציונלי, לוקח את הדברים בצורה מאוד מאוד עמוקה. אם אני מסכים אותו, אם אני מסכים איתו או לא, זו כבר שאלה אחרת, זו החלטה שלו. אלי גוטמן, צהריים טובים. אלי. טובים. מה שלומך? מה נשמע? בסדר גמור, מה שלומך, אלי? בסדר, הכל ברוך השם. הכל בסדר? כן. אלי, אתה יודע, קראתי הבוקר את הטור שלך, היית מאמין שפעם אתה תכתוב כזה טור על ערן זהבי? אתה יודע, שנגיע לסיטואציה הזו? לא. אבל מי שקרא את הטור הזה בעיון, מבין מהטור הזה הרבה מאוד דברים. לא דווקא ביקורתי כלפי ערן זהבי. ערן זהבי עשה מעשה שהוא כבר הצטער עליו. אני יודע שהוא מצטער עליו. וככל שיבוא הימים והשנים, אז בטוח שהוא יצטער עליו. אבל כמו שאמרת, ערן זהבי הוא בחור אמוציונלי. מי כמוני יודע מי זה ערן זהבי. ברור. אבל אני הלכתי בטור הזה דווקא לאפיקים אחרים. הלכתי, בוא ניכנס רגע באיזשהו מין סרט שונה, שבמקום לקחת את סרט הקפטן בא ערן זהבי, שומע את קללות הבוז של הקהל, מרגיש נורא עם זה, ולוקח את סרט הקפטן, תוך כדי משחק מגיש אותו לאלישה לוי, חוזר לשדה המשחק, ומשחק, נותן את הנשמה ומפקיע גם איזשהו גול של ניצחון. הוא היה יוצא מלך מכל הסיפור הזה לדעתי. תאר לך מה היה קורה. היה יוצא מלך מכל הסיפור הזה. הייתה לו אמירה נכונה. הייתה לו אמירה שהייתה יוצרת הד בתרבות הספורט הקלוקלת שלנו. ווואלה, נתתי לו היום לרן זהבי חומר למחשבה. אין לי ספק שהוא קרא את הסיפור הזה והוא אמר... הלוואי והייתי עושה את זה. נכון, אתה יודע, אני כל הזמן, אני אומר פה כבר יומיים, אין ויכוח לגבי היכולת של ערן זהבי. הרי מדובר בשחקן ענק, בשחקן יוצא דופן, אתה יודע, אתה טיפחת אותו, אתה גידלת אותו. אבל בסופו של דבר, אלי, אתה יודע, מעשים כאלה נובעים ממה? מתשומת לב? איך הוא מגיע לסיטואציות האלה? מאיפה זה מגיע? מעשים כאלה נובעים משחקן שבא לתת את נשמתו, זה לא משנה אם זה הפועל תל אביב, מכבי תל אביב, נבחרת ישראל. ומגיע, נותן את נשמתו, יוצר אימונים אישיים ברגע של שחקנים נמצאים בליגה כי הוא באיזשהו טיימאוט מהליגה הסינית. הולך להתאמן באופן אישי עם המאמן הכושר. מקצוען אמיתי, ללא ספק. מקצוען אמיתי, מגיע למשחק, יוצר לעצמו רמת ציפיות לעצמו כי זה ערן זהבי. נוצר רמת ציפיות מנבחרת ישראל שכן, צריכה לנצח את נבחרת מקדוניה. ואז בא קטע כשכזה. ערן זהבי לא מבין מאיפה הקטע הזה בא, ופועל באמוציות, ובאותו רגע הוא לא מבין שברגע שהוא עונד את סרט הקפטן, אין מה לעשות, אתה צריך לחשוב אחרת, אתה צריך להתנהל אחרת, וזה הייחודיות בלהיות קפטן, אין מה לעשות, גם אם זה קפטן נבחרת ישראל, וגם אם זה סיטואציה שלא נעימה לאף אחד. זה מחייב מאוד, אלי, אתה יודע, בוא נשים רגע את הצד של ערן זהבי בצד, יש לנו נבחרת, אתה יודע, כשאנחנו רואים אותה,
כאילו הנבחרת לא מתקדמת לשום מקום. אתה יודע, אני ראיתי את ה-20 דקות האחרונות במשחק האחרון, אתה יודע, זה צרם לי. ראית הנבחרת כאילו ויתרה על המשחק. אתה היית במגרש, שמעתי אותך, כאילו השחקנים ויתרו על המשחק. אתה יודע, יכולת להשוות, יכולת גם לנצח. זה סיפטום, אתה יודע, שלא מובן. בדקה 73 ספגנו את השער, ובאותו רגע גם היו כבר השריקות שבוז של הקהל, ולא ראיתי בנבחרת אף שחקן שינסה לקחת את זה על עצמו ולהרים את החבר'ה. הדברים האלה לא פשוטים. יניב, אתה עברת את זה כשחקן נבחרת. ברור. אני עברתי את זה כמאמן נבחרת. ואני חושב שאתה רואה את הנבחרת, אלי, אתה רואה מישהו שיכול לסחוב אותה? בוא נסביר לך משהו. כן. בדיוק מה שאמרת מקודם, שמעתי אותך רק בשלהי הדברים שלך, הכדורגל הישראלי צריך לעבור איזשהו רוויזיה. אבל הרוויזיה הזאת צריכה להיות דרך מחלקות הנוער, דרך החינוך, דרך התרבות, דרך בתי ספר, דרך שיעורי הספורט. אתה לא יכול לקדם את הכדורגל הישראלי דרך נבחרת ישראל. אתה פשוט לא יכול. ברור. זו נבחרת שמתכנסת 15 זה תמיד בשנה. פוצץ לנו בפרצוף שאנחנו רואים את הנבחרת, אבל החול הוא מלמטה. בפרצוף, אז... כן, אבל בסופו של יום יש איזשהו קונצנזוס של כולם לנגח את הדבר הזה, האומלל הזה שנקרא נבחרת ישראל. נכון. אף אחד מאיתנו לא אומר לו, אני בטח שלא אמרתי לו ברגע שקראו לי לדגל, אז רצתי בכל הכוח, וכולנו כאלה, אבל בסופו של יום, אם מישהו חושב שיתקנו את פני הכדורגל ודרך נבחרת ישראל, אז הוא שוגע. אלי, תגיד, בסופו של דבר, כולנו הרי יודעים מה צריך לעשות. כולנו מדברים על מחלקות הנוער, מדברים על להתחיל מלמטה עם הילדים, עם הנוער, עם הנערים, שנות התרבות. אבל מתי באמת זה יקרה? מתי באמת מישהו יקום? תגיד, יש לי שאלה אליך. כן. כמה מרוויח מאמן ילדים בכך? בושה, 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 בושה. כמה הוא מרוויח? בושה. אז הוא מרוויח 2,500. זו עבודה צדדית שלו. האמון של הילדים הוא בא סתם בשביל להעביר את הזמן. 3,000 שקל לחודש. גם במקרה הטוב, אלי, במקרה הטוב. נשוי, טרי, עם ילדים, צריך לפרנס את עצמו. בא אשתו, אומרת לו, תגיד, מהפעם, מהכסף הזה אנחנו לא נוכל להתקיים. אז הוא לוקח את זה כעבודה צדדית. ברור. ובסופו של יום ככה זה נראה. אבל אם היית לוקח אנשים בכירים, אנשים רציניים, ונותן להם 10,000 שקל, ואומר להם, תקשיבו טוב, אני רוצה פה תוכנית בסיסית, וקחו תתפרנסו מזה, וקחו ותקדמו את המשפחה שלכם, אבל בואו תעזרו לי לקדם את הילדים האלה, את החינוך שלהם, את היכולות שלהם, את היכולות הפיזיות, הטכניות, וכל מה שאתה רוצה. מבטיח לך שזה היה נראה אחרת. אתה יודע, כל מה שאתה אומר, זה כל כך... לא יודע אם הדור שלנו, אבל זה כבר היה נראה אחרת. בסופו של דבר, אם אנחנו נפעל ככה, אתה יודע, חבר'ה, באמת נגיע לאן שאנחנו רוצים, אבל אתה יודע, כל מה שאתה אומר זה כל כך נכון וכל כך אמיתי. למי צריך באמת לפנות בשביל לעשות את זה? הרי בהתאחדות לא עושים את זה. בקבוצות הגדולות גם לא עושים את זה. אתה יודע, יש מחלקות נוער מאופרות, ושום דבר לא קורה בסופו של דבר. ברור, אני הייתי מתקן, הייתי לא עושה ליגה בכלל. מה נותן לי הליגה? אוקיי, אז מכבי חיפה אלופת הנוער. ומה זה נותן לי? לא, זה בולשיט, אני כל הזמן אומר. הייתי עושה טורנירים, הייתי עושה טורנירים בינלאומיים. תאר לך שכל מועדון יוצא ועושה טורניר בינלאומי, וילדים בגילאים האלה כבר מתחככים באירופה. יש הרבה דברים שניתן לעשות. אתה יודע, אלי, אני רואה אותך בתקשורת, ואני שומע אותך מדבר, אני גם לא אסתיר את זה, אנחנו חברים מאוד טובים, אנחנו מדברים הרבה על כדורגל. אתה יודע, בעמדת הפרשן, אתה יודע, אתה מדבר, אתה חי את הכדורגל, אבל לא בוער בך להיות בדשא, אתה יודע, אם אני הייתי יכול עכשיו, הייתי משלם הכל בשביל לשחק שתי דקות. לא בוער בך להיות על הקווים חזרה? לא, כרגע לא. באמת? לא? יש לי הרבה, כרגע לא. עשיתי, כרגע אני, זה מה שאני מרגיש, אני נהנה מזה. יש לי הרבה שעות שיחה עם אשתי, ווואלה, זה הדבר שמבחינתה... אין כמו משפחה, אני יכול להגיד לך את זה עכשיו, ישבתי 3 שנים בבית, אין יותר טוב מבית. נכון, ויש לי... כרגע זה מה שאני רוצה לעשות, אתה יודע, אבל בחיים אי אפשר לדעת, זה... אני מאמין שמהר מאוד אנחנו נראות לך במגרשים, על הדשא. וואלה, יניב... הכל טוב, כל עוד אנחנו מתעסקים, מדברים על הדבר שאנחנו כל כך אוהבים. בסך הכל, באנו לדבר הזה מאהבה. ברור. פשוט, יש לנו מכנה משותף לכולנו. ברור. אבל אני קשה לי לראות את אלי גוטמן על הקווים, מצית איזה קבוצה למקומות טובים. אני מאחל לך את כל הטוב שבעולם, ואני מאמין שזה יקרה. אלי גוטמן, תודה רבה. על הכיפה. תודה. ביי ביי, צ'או. קטן בשתיים, כל יום בשתיים ברדיו חיפה. מספר 20 מיוני. נגיד עכשיו צהריים טובים לגיא בן זיו, שליח וואן לאיטליה. היי גיא, מה נשמע? גיא. גיא. צהריים טובים, גיא.
צהריים טוב, אתם שומעים אותי? יש דיליי? עכשיו אנחנו שומעים אותך, קבסה לקח לה פה כמה שניות עם כל הדפטורים, היא קצת מתבלבלת, אבל היא תלמד עם הזמן, אנחנו ניכנס לזה עם הזמן, גם אותי לא חיברה בהתחלה. לא, זה היה פחמנה. תגיד, ספר לנו קצת על הלוז, טסתם, נחתתם, מה קורה? כן, טסנו, נחתנו, דווקא מזג האוויר מאוד מאוד טוב פה ברג'יו אמיליה, זה המקום שנבחרת ישראל תשחק מול איטליה, זה מקום שהוא רחוק מבולוניה, מרחק של 45 דקות נסיעה, פה בעיר הזו, בעיירה הזאת, איך שלא תרצו לקרוא לה, מאוד מתרגשים מהגעתה של דווקא, כמובן שנבחרת איטליה, שתשחק פה, כבר 12,000 כרטיסים למשחק הזה נמכרו, אנחנו עדיין לא מרגישים ממש את האווירה פה ברחובות, אבל... בהחלט מדברים על המשחק הזה, ואם אנחנו רוצים להתייחס למה שקורה בנבחרת ישראל, אז נבחרת ישראל נחתה אתמול בלילה, הם לקחו אוטובוס ממילאנו לרג'יו אמיליה, מרחק של נסיעה של שעתיים וחצי. חשוב רק לציין דבר אחד פרט מעניין מאוד, שדקה לפני שהמטוס ממריא, כמה דקות לפני שהמטוס ממריא, כל השחקנים מקבלים לטלפונים שלהם את הפושים, אתם יודעים, מהסלולרי על פרישתו של ערן זהבי, התעסקו בזה כל הטיסה? כולם התעסקו בזה? כן, ברור, כולם התעסקו בזה, ואני יכול להגיד לכם שיש ביקורת מאוד מאוד קשה גם על ערן זהבי מצד ההתאחדות לכדורגל, אבל אני חושב שהשחקנים קצת יותר סלחניים כלפיו, כלומר, השחקנים לא לקחו את זה קשה, לקחו קשה ואמרו שהוא לא היה צריך לעשות את זה, אבל הם מאוד מזדהים עם ערן זהבי וחושבים שהוא לא היה צריך לעשות את המהלך הזה, אולי הם גם נזהרים, אתה יודע, אולי גם חלק מהחבר'ה נזהרים קצת, לא רוצים להגיד את מה שהם חושבים באמת, אתה יודע, כל אחד, אתה יודע, לא תמיד אנשים אומרים מה שהם חושבים. נכון, אבל תדע לך שביינים בשיחות סגורות, השחקנים ועיקר הוותיקים אומרים שיכול להיות שהיו קשים מדי עם רן זהבי, ואני מדבר על זה שהוא, על התגובה של ההתאחדות לכדורגל, אני חושב שאירן ציפה בסופו של דבר שההתאחדות תגבה אותו בסיטואציה הנוכחית, אולי זה גם מה שגרם לו בסופו של דבר לקום וללכת מהנבחרת ולפרוש ממנה. כן, כי תשמע, גם דיברו על האפשרות שאולי הוא יעמוד לוועדת משמעת, וזה כבר היה צעד איזשהו אקט אפילו משפיל עבור הכוכב של הנבחרת שלנו, עבור רן זהבי, ויכול להיות שהוא אמר שאם לשם מכוונים, אני לא רוצה להיות במשחק הזה, נמאס לי, תודה, לא מעריכים אותי, וזהו, פרש. הנבחרת התאמנה כבר היום? הם כבר עשו אימון היום? הנבחרת לא התאמנה היום, אנחנו עוד מעט, הנבחרת התכנס לאספה שערוך המאמן לישה לוי, בשעה שצריכם זה יהיה 6:30, הנבחרת התכנס למסיבת עיתונאי, ואז תצא לאימון המסכם במגרש שבו התקיים המשחק. גם האיטלקים יגיעו לכאן רק היום בצהריים, יערכו איזשהו הליכה כזאת ליד בית המלון שלהם, וגם מסיבת עיתונאים. את האימון שלהם הם כבר ערכו בבוקר, אבל לא פה, לא ברג'יו אמיליה, אלא בפירנצה, והם כבר עושים את דרכם לפה. כמו שאמרתי, יש, הנבחרת מגיעה לפה, וזה יוצר המון התלהבות במקום הקטן והפסטורלי. אתה יודע, הנבחרת הרי מגיעה במצב מנטלי מאוד נמוך. אחרי ההפסד, בוא נשים רגע את פרשת זהבי בצד, תודה, צריך לדבר גם על היכולת. הנבחרת נראתה רע במשחק האחרון, המצב המנטלי של השחקנים הוא לא טוב, ומעבר לבעיה שהייתה עם זהבי, יש לא מעט שחקנים, תודה, שגם יש להם בטן מנהל אלישה, לא שותפו, לא שיחקו. מה המצב שם בפנים? עזוב את זהבי, מה שקורה עכשיו עם מי שנמצא. תראה, מה שאומרים עכשיו זה די, בואו נניח לסיפור הזה. אנחנו רוצים להתרכז ורוצים לעשות, לא לבייש את עצמנו במשחק מול איטליה. ונכון, נגעת בנקודות שיש כעס על אלישע לוי. ברור, מי שלא משחק, והשחקנים גם דיברו על זה, שבמהלך כל השבוע שלפני המשחק מול מקדוניה, אלישע לוי תרגל הרכב מסוים, ובדקה ה-90 כולם ראו על הלוח הרכב שונה ממה שתרגלו, וזה גרם קצת לאנשים שלא הצליחו להבין מה אלישע מנסה לעשות, בסוף זה גם לא הצליח לו, אז תחשוב מה קרה אחרי זה. אבל השחקנים היום רוצים כבר שאת הסיפור עם ערן זהבי, לשים אותו בצד, עם זה שהם חברים שלו והכל, הם רוצים היום לא להתבזות מול האיטלקים, אל תשכח יניב, אתה בטח יודע... אבל האיטלקים חוזרים אחרי 3-0. האיטלקים כאילו שלישייה בראש, אתה יודע, הם לא יכולים לבוא למשחק הזה כאילו לטיול, הם באים בעצבים. מה זה בעצבים? ואתה יודע, כשהם עצבניים והם מקבלים את נבחרת ישראל, זה יכול להיגמר בתוצאה לא נעימה, ועל זה דרך אגב מדברים פה האיטלקים, על לבוא ולשים את המשחק הזה בצד, וכמו שאמרת, להוציא את העצבים על נבחרת ישראל,
זה בדיוק הסיפור, ואליש הלוי יצטרך היום לחשוב מה הוא עושה, אני, את ברמה המקצועית, אולי אתה אפילו תוכל לתת את הפרשנות שלך, אם כדאי לשחק עם שלושה בלמים, לא כדאי לשחק עם שלושה בלמים. השאלה, העניין של שלושה, על שלושה בלמים, אם יש לך את השחקנים המתאימים, אם הוא באמת תרגל את זה, הוא לא יכול לבוא פתאום למשחק מול איטליה ולהגיד, הנה, אנחנו עם שלושה בלמים. אם הוא לא תרגל, אם לא את השחקנים המתאימים, זה יכול להיות קטסטרופה. זה יכול להיות עוד פעם הפלה נוראית, אני מאוד מקווה מאוד שזה לא יקרה, כי הנבחרת חייבת לעשות את הסוויץ' מהמשחק האחרון, מפרשת זהבי, ולהגיע מוכנה למשחק. אבל תגיד לי רגע, סביב אלישה וההתאחדות, עושה רושם שהוא לא ממשיך לקדנציה נוספת. זה מורגש על אלישה, כן, במצב כן. רוח שלו, בהתנהלות שלו? מאוד, מאוד. אלישה לא מסתובב כמו שהוא הסתובב בעבר. גם אחרי תוצאות פחות טובות, הוא עדיין היה בטוח בעצמו. היום כבר בהתאחדות בכדורגל מדברים, אפילו בשיחות בתוך המשלחת, על נראה מה יהיה כשמדברים על עתידו של אלישה. זה כבר לא אלישה ימשיך והתוצאות ולמידה, התוצאות לא חשובות ורוצים ללמוד. זה לא כך. אלישה לוי מבין כבר שהוא עם רגל וחצי בחוץ. הוא יצטרך לסיים את הקמפיין הזה, הוא להתפטר, הוא לא מתכוון להתפטר, הוא יסיים את הקמפיין הזה שמסתיים בעוד שנה, ולאחר מכן הכיוון הוא למנות מאמן אחר. אלישע לוי, אתה יודע, היו המון פרשיות סביב הנבחרת, עם הסטטוסים של אריאל ארוש, ותומך חמד מה שהיה, ובוריס קליימן, ועכשיו ערן זהבי, כל הזמן עולה השאלה עד כמה הוא סמכותי, עד כמה השחקנים סופרים ומחשבנים לאלישע לוי. אליש הלוי הנחמד, אתה יודע, כל הזמן אומרים. כן. אני לא יודע אם בסופו של דבר זה היה בטובתו, כל ההתנהלות שלו מול השחקנים, כל הגב שהוא היה נותן כל הזמן לאירן זהבי, יכול להיות שבסוף זה מתפוצץ לו, ואולי גם בגלל זה הוא לא ימשיך להיות מאמן הנבחרת. בוא נקווה שהנבחרת תגיע מוכנה מחר, כי באיזשהו מקום, אתה יודע, בכל זאת, זו נבחרת ישראל, והיא מייצגת את כולנו, בוא נקווה שזה יעבור בצורה טובה וחלקה. תגיד, מי הקפטן מחר? אנחנו עדיין לא יודעים מי יהיה הקפטן, אנחנו שומעים על כך שזה תהיה חלוקה בין טל בן חיים ליוסי בן עיון, כלומר אם יוסי בן עיון משחק אז הוא יהיה הקפטן, ואם לא אז יהיה טל בן חיים, אבל עדיין לא, אנחנו לא יכולים לספר על זה באופן רשמי, ויש תחושה אפילו היום עם שחקנים שדיברתי איתם במהלך הבוקר, שאומרי שיכול להיות שאלישה ילך ויפתיע וימנה איזשהו קפטן שהוא יהיה, אתה יודע, משהו, איזושהי הפתעה, לשנים הבאות, מישהו יותר צעיר, מישהו יותר צעיר לשנים הבאות, זה מה שהוא רוצה. אני לא יודע, אני אומר לך את האמת, אני לא יודע אם זה משהו מכוון, אני לא יודע אם הוא מכוון אולי לאיזה משהו כמו ביברס נתחו, אם הוא מכוון משהו לרפאל, הוא לא ספר את נתחו כמעט כל הקמפיין. נכון, לא ספר את נתחו, ורפאל לא משחק, לא שיחק במשחק הזה, אני מסכים איתך, אבל אל תשכח שגם טלב בן חיים הוא לא ספר ולא זימן אותו במשחקים הראשונים של הנבחרת, והיום הוא בלם הפותח בהרכב. צריך לראות, אנחנו נגיע למסיבת העיתונאים אחר הצהריים ונשאל את אלישע לוי את כל השאלות. כרגע לגבי ההחלטה, ההחלטה הזאת תהיה כמובן רק של אלישע לוי, צריך לראות מה יהיה, הכיוון זה לחלק בין בניון לטל בן חיים ולצאת בסדר עם כולם. יש לאלישע לא מעט כאבי ראש. טוב, גיא בן זיו, לך תאכל איזה פיצה, אתה יודע, באיטליה יש את הפיצה הכי טעימה. אני כבר אכלתי, אל תדאג, אכלתי, יש להם פיצות. אני מסודר. אני יודע להגיד בונג'ור וגרסיה, בונג'ור, לא, זה בצרפתית. בוא. אני, האיטלקית שלי חלשה מאוד, אז אני מתנדב בין ספרדית לצרפתית. בוא נקווה שהנבחרת לא צריך כמו האיטלקית שלך. גיא בן זיו, תודה רבה. תודה רבה לכם, ביי. תשמע, גיא בן זיו ושליח וואן לאיטליה, רציתי להגיד לו שאומרים ארי ודרצ'י. יפה. כל הכבוד, אהבתי. ארי ודרצ'י ופיצה. פיצה זה טוב. טוב, אנחנו נזכיר למאזינים שאם אתם רוצים לדבר עם שוחח עם יניב, 0526-250-250, זה מספר הוואטסאפ שלנו, קחו אוויר. הקפטן חוזר. קטן בשתיים, כל יום בשתיים ברדיו חיפה. בראש השנה נפתח את הלב ונתרום סלי מזון למשפחות שאין ידן משגת. רדיו חיפה מצטרף ליוזמה של חברת נקסט אורבן, עיריית חיפה ומיי מרקט לרכישת סלי מזון לשולחן החג. חיפה ושונה תהה השנה אשר מתחילה להיום. לרכישת סלי מזון חייגו 888-0777 888-0777. רדיו חיפה, למען הקהילה. רדיו חיפה.
העיר התחתית תופסת צבע. פסטיבל הקירות 2017. פסטיבל אומנות בינלאומי ראשון מסוגו. 9 אומנים מובילים מארץ ומחול מציירים על קירות בעיר התחתית. וגם סיורי אומנות, פתיחת תערוכה, מופעי מוסיקה. פסטיבל הקירות 2017. 6-8 בספטמבר בעיר תחתית. פרטים נוספים באתר מגזין תרבות חיפאי. שלום, 95 מלא בבקשה. בטח גם את בדרך למיאמי. מה? לא שמעת? בדרך למיאמי עוצרים בדור אלון. למיאמי? כן, מתדלקים בדור אלון, נכנסים למשחק ויכולים לזכות בכל יום פעילות בכרטיס טיסה של אלעה למיאמי ובעוד עשרות שוברי תדלוק. מחזיקי פלייקארד מרוויחים פי שניים ויכולים לזכות בזוג כרטיסי טיסה. וואו, איך משתתפים? מחפשים בגוגל דרך הסמארטפון מיאמי דור אלון, כפוף לתקנוני המבצע, המועדון וחברות האשראי. רגב מעצבים לכם מבצע חנוכה מושלם. 8 ימי מחירות והטבות משתלמות במיוחד. מ-10 עד 18 בספטמבר. כי בשביל לחגוג את חג החנוכה עם מטבח מושלם, צריך להתחיל לתכנן ממש עכשיו. לתאום פגישה בימי המבצע, חייגו כוכבית 81-64. רגב, עד שתרגישו שזה מושלם. מבצעי חג במחסני השוק. דג בורי טרי, 4 קילוגרמים ב-100 שקלים. בשר צלי כתף, מספר 5 קפוא ב-30 שקלים הקילוגרם. בשר מספר 8 קפוא ב-19 שקלים ב-90 הקילוגרם. כפוף לתקנון. ועוד המון מבצעים. לא משנה מאיזה אזור אתם, עכשיו באמריקן לייזר 50% הנחה על 10 שיער בלייזר בכל אזור גוף שתבחרו. כן, 50% הנחה וגם טיפולים ללא הגבלה עד להשגת התוצאה. למעט אזור הפנים, כפוף לתקנון. עכשיו בלופה, עושים לוח שנה מודפס באפליקציה לטלפון ומקבלים חודש נוסף מתנה. לופה, תעשו משהו טוב עם התמונות שלכם. יש המון ילדים שממש מתרגשים, מאמא אוף, מאמא אוף, מאמא אוף, במיוחד לפתיחת שנת הלימודים, שניצל מאמא אוף. הורים, רוצים להפתיע את הילדים עם משהו טעים לקראת שנת הלימודים? חדש ממאמא אוף, שניצל בצורת אותיות, עשוי עם 100% חזה אוף. יום הקולנוע הישראלי חוזר ובגדול. יום רביעי, 6 בספטמבר. כל הסרטים הישראליים בכל בתי הקולנוע ב10 שקלים לכרטיס. יום הקולנוע הישראלי. מחירת הכרטיסים החלה. מבצע לוהט באופטיקה הלפרי. עדשות מגע יומיות או חודשיות במחיר המשתלם בישראל. 65 שקלים לחפיסה. עדשות רגילות סייז או פלטינום. פורד קוגה החדשה עם מנוע טורבו 182 כוחות סוס בכל רמות הגימור מ-139,900 שקלים בלבד. עכשיו בשבוע מחירות מיוחד על משפחת הקרוסוברים של פורד, 8 עד 15 בספטמבר בכל אולמות התצוגה. הזמינו עכשיו מי עדן וטענו ממתנה מפנקת לחג, כוכבית 2929, כפוף לתקנון. טוב, אני חושבת שזה זמן מצוין להגיד צהריים טובים לגדי ליפקין, עורך אתר וואן. גידי ליפקין. גידי, סליחה. גידי, צהריים טובים. צהריים טובים. ככה, אתה מכין אותה לתוכנית. לא, לא, זה אני לא שמתי להם. גידי, אני צריך כנראה לסדר פה עוד הרבה דברים שזה יהיה כמו שצריך, אבל אתה יודע, בסופו של דבר אנחנו נגיע לאן שצריך. אני מקווה שאהרונוביץ' שנדחה, שמע את התוכנית, הוא אומר לי, תראה איזה רכש הבאתי, איך המלצתי. לא, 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 אני, גידי, אני מאמין בה, אני מאמין בה. תראה איזה רכש הבאתי. גידי, בוא תעשה לי קצת סדר. מה קורה עם מכבי חיפה ומכבי פתח תקווה? תביעות, בלגנים, מה קורה שם? תראה, לפני שעתיים זה היה ברוגז. אוקיי. עכשיו זה נהיה שולם. יפה. מה שקרה זה אחרי תביעות המיליונים של פתח תקווה נגד חיפה ודוסנטוס, כאשר הם האשימו האשמות חמורות מאוד את מכבי חיפה בכל ההתנהלות, הם אמרו שהם התנהלו בחוסר תום לב, נזקים, ובגללם מקללים את הלוזונים, והאשמות חמורות מאוד. מכבי חיפה אמרו, טוב, אין בעיה, אתם טבעתם, אתם הולכים איתנו עד הסוף, אנחנו עושים לכם ברקס, אין יותר שחקנים. לא מעבירים לכם יותר שחקנים. עכשיו מכבי פתח תקווה במצוקה גדולה מאוד, יש שם שינוי קונספציה שבכל המועדון בחיים לא לקחו שם שחקנים מושלים, פתאום התחילו לקחת שחקנים מושלים, כי אין להם, כל הסגל כמעט השתחרר מהעונה החולפת, בונים שם קבוצה חדשה, קובי רפואה שם זוהם, צעק שם השתולל. על מה, משחררים, גידי, משחררים לקובי שחקנים בלי שהוא ידע? בלי הסכמה שלו? הוא על גיא מלמד לא ידע שם שנהיה שם בלגן, הוא קרא את זה בוואן, ואז הוא אמר, זהו, יותר לא ישחררו בלעדיי שחקנים. ואז הביא, ומכבי חיפה עמדו, מכבי פתח תקווה מאחורי התביעה, אנחנו הולכים עד הסוף.
מה שעשו לנו חיפה זה לא בסדר, ומנגד מכבי פתח תקווה רוצה שחקנים, הם רוצים שון ויצמן, רוצים את רז מאיר, רוצים אולי את זנתי משוחרר מכבי חיפה, ואז הבינו, מחר הם מסיים מועד העברות, שאם הם לא יעשו צעד, אז לא יהיו להם שחקנים, כי מכבי חיפה אמרו, מה, אתם הולכים איתנו בתביעות, אתם הולכים איתנו עד הסוף, אתם נגדנו, למה שנביא לכם שחקנים? אין לכם יותר שחקנים. ואז אבי לוזון הרים טלפון היום ליאנקל שחר, אמר לו, אנחנו עוצרים מכם את התביעה, זה יהיה רק נגד השחקן, אנחנו הולכים רק נגד דו סנטוס, ואתם תהיו מחוץ לסיפור. בסדר גמור, נגמר טוב בסופו של דבר. זה בסופו של דבר, כן, אחרי כל הרעת והצלצולים שעשו פתח תקווה, הם יורדים ממכבי חיפה והולכים רק על דו סנטוס, בצד של דו סנטוס אגב, בטוחים שהתביעה הזאת תיגמר. אתה יודע, אבל גידי, אתה יודע שלוזון ויאנקלי חברים טובים. לא היה ספק שהדברים יסתדרו. הם חברים טובים, אבל שזה נוגע לכסף, אתה יודע. היה מוזר לי גם התביעה מלכתחילה של מכבי פתח תקווה, כי אני יודע שיש קשר מצוין בין השניים. אתה יודע, זה היה נראה לי מאוד מוזר. הם כנראה עכשיו יקבלו את השחקנים בחינם, אז זה כאילו יפצה אותם את הפיצוי הכספי, שהם טענו לדו סנטוס, בשביל להוציא אותם בכבוד, אחרי שהם הצהירו, אנחנו נקבל מאות אלפים, והם טבעו שם על אז רז מאיר סגר במכבי פתח תקווה, זהו? כנראה עכשיו יסגרו השחקנים, בוא נראה, אתה יודע, זה קרה היום, עכשיו צריכים שם להסגר שחקנים. גידי, תעשה לי גם קצת סדר בביתר ירושלים, אתה יודע, אלי כהן פתאום מגיע לביתר כיועץ מקצועי, הרי אני כמעט בטוח שהוא הולך להיות המאמן. בוא נקרא לזה מנהל מקצועי. מנהל מקצועי, אבל הוא יושב על הספסל, נכון? הוא יהיה המאמן בפועל, לפי דעתי. הם הודיעו, לא, לבנדה ימשיך להיות המאמן, אבל אלי כהן, כבר אתמול ראינו על המדרש, מדבר עם השחקנים, אתה מכיר את אלי כהן. אבל אין לו פרו, נכון? אין לו פרו ללבנדה. נכון, אין לו פרו. אז אלי כהן יישב איתו לספסל, נכון? ואתה רוצה להגיד לי, גידי, שאלי כהן יישב על הספסל ולא יזוז? אני מכיר את אלי כהן. אתה מכיר אותו יותר טוב ממני? אנחנו יודעים בדיוק שהוא... הוא יהיה המאמן. הוא יהיה, נכון, בפועל הוא יהיה המאמן. הוא בפועל יהיה המאמן, יכולים להגיד שלבנדה... הוא המאמן, זה יהיה מעניין כל המסלול הזה, אלי אוחנה, אלי כהן, אלי טבי ולבנדה. שמה, זה שילוב שיכול להתפוצץ מהר מאוד, אתה יודע, גידי. אתה יודע, עוד דבר, אלי כהן פוגש שם את יוסי בניון. נכון. אתה יודע בדיוק מה היה ביניהם? כן, אבל יוסי כבר במקום אחר בקריירה, אני לא חושב שהתעסקו בדברים האלה, אני חושב שיוסי כל כך רוצה שביתר תצליח, אני לא חושב שהוא ייכנס עם אלי למקומות לא טובים. כן, אני אגיד לך עוד דבר, ביתר ירושלים עד עכשיו הייתה קבוצה צמיחה, קבוצה תופסת, קבוצה עם שחקנים מסוג אחר. אלי כהן הוא מאמן טוב, אבל אלי כהן הוא מאמן של משמעת. אני הייתי אצל אלי כהן, ואני יכול להגיד לך שלא יהיה להם קל בכלל, לא הולך להיות פשוט. אז זהו, אני לא מבין מה פה טבי בדיוק עשה, עם כל ה... איך אתמול הגדרנו את זה, הסלט שהוא עשה שמה. וזה יהיה מעניין מאוד, אני חושב. אני חושב ש... אם בהתחלה זה ילך, אז הכל יהיה שקט, אם לא, יתחיל שם בלגן. תראה, הכל בסופו של דבר, גם ההתחלה של אלי כהן היא לא טובה, ראית, הגיעו אוהדים, קיללו אותו, רוצים שהוא יתנצל. לא, יש שם את כל עניין שהצ'צ'נים אז, והם זוכרים לזה, וזה לא יסיים טוב אם לא, אם לא יגמרו שם את הסכסוך שיש. אוהדים ימשיכו להגיע לאימונים, וימשיכו למחות, וימשיכו לעשות בלגן. וזה לא עושה טוב, ביתר ירושלים היה בשקט, היה בפתחת העונה. אתה היית בוחר מישהו אחר, גידי? היו מחשבות בביתר ירושלים על אנשים אחרים, על בעל מקצוע אחר? כן, אני יודע, אגב, שאלי אוחנה ישב עם מאמנים, חלק מהמאמנים לא רצו להגיע. אז מי בחר את אלי כהן בסופו של דבר? אלי אוחנה? אלי אוחנה. אלי אוחנה הלך לזה. נראה של אלי אוחנה, נטו. אחרי אלי תביב סגר עם פורים גיא לוי, ואלי אוחנה נעלב, שהוא עשה בלי לידע אותו את זה. אתה יודע, אני כל כך מכבד את אלי אוחנה, ואני כל כך אהבתי את ההגעה שלו לבית ירושלים, אתה יודע, הגיע סמל גדול, ויש לי המון הערכה לאלי, אתה יודע, אבל זה כאילו כל הזמן נראה כמו, כאילו אסף פיצוץ כל הזמן, אתה יודע, כאילו כל איזה תוצאה לא טובה, פאק, זה יכול להתפוצץ. כן, אז הם עכשיו מנסים לשרות שם את השקט, להביא את השקט שוב, בשביל שאלי אוחנה ימשיך לנווט את הספינה, מלמעלה אלי תביב. מעניין עכשיו, תביב הרי... אתה יודע, אבל תביב בתכלס לא יכול להתערב, איך יכול הדבר כזה? זה קורה, אלי תביב, זה חלק ממנו, שזה הוא בית ירושלים, הוא הבעלים. אתה יודע, גידי, אי אפשר... הוא לא שם את הכסף שלו להיות בובה. אי אפשר בסופו של דבר בלי קצת נבחרת. אלישע סיים את הסיפור שלו לדעתך? אלישע סיים את הסיפור שלו. הנבחרת ישראל פשוט הגיע לשפל המדרגה. אגב, אני לא מאשים רק את אלישע. ברור. ואני לא מאשים גם את ערן זהבי. אני חושב שמה שעושים עכשיו, מתעלמים מהבעיות האמיתיות שיש לכדורגל ישראלי, זה קל להפיל את הכל על ערן זהבי. ערן זהבי לא היה בסדר מה שהוא עשה. גידי, זה מה שאני אמרתי בפתיחה. אתה יודע שאנחנו מתעסקים בפרשת ערן זהבי. נכון שהוא טעה וטעה בגדול, ואני בטוח שהוא מצטער על זה, אבל הכדורגל שלנו כל כך חולה, בכל כך הרבה מקומות, בכל כך הרבה קבוצות, שיש לא מעט דברים שצריך לבוא ולסדר אותם. אז עכשיו לבוא ולהגיד... אני גדלתי את זה היום בכתבה ברוע אנשים ג' השם, בכל מה שקורה בנבחרת ישראל. זה במרכאות, זה מה שעושים. כן, קראתי, ראיתי.
אתה יודע, בזמנו אמרו לנו פרננדו יירו מגיע, נכון. קומבינות, ניסו זה, לא הגיע כלום, אין ועדה לפני שיפור הכדורגל, לא עושים כלום, הכל מלמטה. עם ניר לוין, תגיד לי, ניר לוין, המנהל המקצועי של ספורט הנוער, הצעירות של ישראל, מפרשן את איטליה ספרד בזמן המשחק של נבחרת הבוגרת של ישראל. אז זה יכול להיות פה שיהיה פה משהו תקין. גידי, אז מה שקורה בסופו של דבר, אנחנו משנה לשנה הולכים אחורה, והכדורגל האירופאי הולך ומתקדם. זה מה שקורה פה. אתה הגדרת את זה נכון, אתה הגדרת את זה בול, אתה הגדרת את זה מצוין. אין פה שום תשתיות, אין פה עבודה יסודית, למה לבדוק, למה לא הולך לנו, למה כל פעם אנחנו משנים את עצמנו. ערן זהבי אמר דבר נכון בכל ההתנהלות שלו וההתנהלות שלו ביום שבת, ש-40 שנה אנחנו גם לא נגיע לכלום. אתה יודע מה, אבל באיזשהו מקום אנחנו רוצים לראות הכדורגל הישראלי פורח והולך קדימה. מה היית עושה? מה היית משנה באמת בשביל להגיד לי, קטן, תקשיב, בעוד 4, 5, 6 שנים, נראה את השינוי. מה אפשר לעשות עכשיו? עושה פה חשיבה, מביא פה את אנשי המקצוע הכי טובים שיש בעולם, שיעבדו פה עם מחלקות, עם ילדים, עושה פה, מכניס לפנימיות פה ילדים הכי טובים, לא שם פה מאמנים ישראלים וחבר מביא חבר. בהתאחדות הכדורגל מנסים קצת לעשות, לשנות, מרכזי מצוינות, אבל מביא להם שמאמנים הכי טובים שיש בעולם, מאמני כושר. כושר צריך פה לשפר פה את כל הבנייה של השחקנים, שיבנו לנו שחקנים, אתם רואים באירופה איך נבנים שחקנים ואיך פה. משנה את הכל מהיסוד. מביא לפה אנשי מקצוע, יש כסף היום, מביא מלמטה, ואז עוד 6-7 שנים. למה בהתאמנות יכולה להיות לנו בחורה צעירה, בת 18, מראשון לציון, לינוי אשרם, מדהימה. להשאיר את הכובע בפניה, מדהימה. מקום שלישי בעולם, ששם זה יותר קשה. נכון. יש תחרות יותר, ושם זה דורש אימונים כל יום של 8-9 שעות. הקרבה, היא לא יכולה נכון. לעשות לבלות, ואין לה את הכסף הגדול והכל, אבל זה בחורה שמשקיעה ומלמטה, שמחה והגיעה להישגים ענקיים. אבל פה אנחנו עובדים על עצמנו, איך שדובי צווייצ'ר בזרחונו וברכה בזמנו אמר, כולם עובדים פה על כולם. לא נגיע פה לכלום, עופר עיני, אני לא רואה שום מנהיגות שלו, נכון, הוא הביא את הכדורגל הישראלי. זאת אומרת, גידי, אתה משנה את הכל מהשורש. ממש, מתחיל מההתחלה. מהפכה, מהכל, אם רוצים להגיע פה למשהו. טוב, גידי, היה תענוג, תודה רבה. יניב, שיהיה לך בהצלחה גדולה מאוד בתוכנית. תודה רבה, תודה. נראה שאתה עושה עבודה מצוינת. על הכיפק. תודה רבה, תודה, גידי. טוב, הבטחנו שאנחנו נהיה עם אוהדים. אוהדים זה... זה נגיד לא פה, אבל תכף רציתי לשים לך איזה כמה צלילים. מה, קשה לך היום פה עם מה שקורה? לא, מה, אני לא מבין מה קורה פה. הכל נגדי, הם נגדי, זה נגדי. מי נגדך? תראה לי, הכל טוב. נגדי, בוא נגיד שלום לזה מקריית ביאליק, אוהד מכבי חיפה. שלום יניב. אהלן, זאב, מה שלומך? בסדר, תגיד, עזוב אותנו מנבחרת, לא מנבחרת, ולא תהיה נבחרת, תעזוב אותך, אנחנו לא החוצה שלנו, יותר חשובה מהכל, תעזוב אותך. אוקיי. אנחנו צריכים קודם כל 6 נקודות השבוע, זה מה אנחנו רוצים לראות כדורגל קצת. נכון, אני מסכים איתך. זה מה אנחנו רוצים לראות, באר שבע, כל השבועות על הניצחון, אבל זה גם ניצחנו אותו לפני שנה ולפני שנתיים, וגם את מכבי תל אביב. כן, אבל במיוחד השנה זה היה חשוב לנצח את באר שבע, אתה יודע, אחרי ההפסד לבני יהודה, בסמי עופר, היה חשוב לעשות את הניצחון הזה. אבל אני מסכים איתך שעכשיו המשחקים הקרובים הם מאוד קריטיים ומאוד חשובים. יש עכשיו שתי משחקים, באקו ורעננה. נכון. אפשר, אתה יודע מה, בוא נבוא קטנים, אבל בינינו, אם הקביחה של הקבוצות, זה שתי שלישיות. בוא נקווה, בוא נראה מה יהיה. ולראות כדורגל, קצת מסירות לראות, לראות את הכדור זז בין ירוק לירוק. לא כי אין להם לוקח את הכדור ואין את הקדימה 40 מטר. אני איתך, אני מאוד מקווה שזה מה שיהיה וזה מה שנראה. אני מעלה את זה, מה אני עושה בזלו מזהבי? לא עשה טעות, הוא ככה, הוא עושה את זה הבן אדם. גם בדרבי הוא הלך להריף בקוד, ופה זה בסדר, אז מה, הבא סואן קיללו אותו בטדי, הוא זרח את החולשה, נתן גול דקה 90, השתיק את כולם. בסדר, אתה יודע, כל אחד בתגובה שלו, כל אחד באמוציות שלו, בוא לא נשפוט אף אחד. אני מאוד... בינינו, לא עדים כאן להוציא, אני בתור רעיון שיודע להוציא את הנשמה קצת, ויש כמה מאמנים ושחקנים שהוצאתי להם את הנשמה. אני מכיר אותך כל כך הרבה שנים, אתה אם אתה מחליט להוציא מישהו את הנשמה, אתה מוציא לו בשנייה. תאמין לי, זה קל מאוד. תודה רבה. אשר, תודה רבה לך, שיהיה לך צהריים טובים. גם לכם, ביי. תגיד שלום עכשיו לזאב, לא, לא, אתם מתבלבלתם. אין, תקשיבו, אני באוטו, בסדר. שלום לאשר, אוהד מכבי חיפה. שלום, שלום. אהלן, אשר, מה שלומך? מה שלומך, יניב? מצוין, תודה. התגעגענו אליך. תודה, תודה רבה. השילוב שלך וקולאוטי. איפה הגנים האלה? זה היה מזמן, קולאוטי, זה היה תענוג פשוט. שחקן אדיר. תמי שאני נזכר בך, אני זוכר את השילוב שלך, כל אותי, את המסירות ביניכם, חיכיתי לזה, הייתי מחכה למשחקים שלכם. האמת היא, וואי, אתה עושה לי צמרמורת, החזרת אותי אחורה עכשיו ברגעים יפים, תדע לך, אני מאוד רגיש לדבר הזה.
שזה עליתי. אני מתגעגע נורא, תדע לך, הגעגועים שלי הם גדולים, אל תחזיר אותי למקומות כאלו. טוב, רציתי לדבר על גלאזר, השוער. אוקיי. אני אומר, רציתי להגיד, כאילו, אני חושב ש... אותי שומע הדעה שלך, כאילו, שגם בחיפה, לדעתי, אמורים לתת את האופציה לעוד לויטה, להיות במקומו, כי אני סתם עקבתי אחריו גם הנבחרת, גם המשחקים, ואני לא עקבתי מה שכולם עוקבים. אני עקבתי, כאילו, הייתי חוזר למשחקים, בשידור חוזר, הייתי משחקים רק עליו. תראה, אני אענה לך, תראה, גלאזר, שנה שעברה עושה נה יוצאת מהכלל, הוא באמת עשה הרבה דברים יפים שנה שעברה, הוא עשה משחקים טובים, במכבי חיפה וגם בנבחרת, רואים שיש שוער עם פוטנציאל, שוער צעיר שרוצים לבנות אותו לשנים הבאות. אין ספק שהוא פתח טעונה לא בצורה טובה, גם במכבי חיפה פחות טוב, גם בנבחרת עלו משחקים פחות טובים, אבל צריך להבין שזה שוער צעיר, ושיש שוער צעיר, זה השכר לימוד. זה השכר לימוד שגם מכבי חיפה צריכה לספוג, וגם הנבחרת צריכה לספוג בשביל להרוויח אותו בעתיד. אם מחליטים ללכת איתו, צריך לתת לו בעיניים עצומות. כן, אבל אם אתה הולך לכיוון אליפות, לא יודע אליפות, זה לא שואל שאתה לוקח אותו, אתה לא באמצע טבלה, אתה הולך לכיוון אליפות. אתה לא הולך על שואל שאתה הולך להחזיר. תראה, זה האימור שבסופו של דבר המערכת והמאמן, או הנבחרת מצד שני, לוקחת. שאתה לוקח שחקן צעיר או שחקן צעיר, השכר לימוד, לפעמים זה לא יהיה כזה פשוט, אבל אני חושב באיזשהו מקום, נכון שהוא ביכולת לא טובה, אבל מדובר בשוער עם המון המון פוטנציאל, בואו נקווה בשביל הכדורגל הישראלי, בשבילו ובשביל מכבי חיפה, שהוא יחזור לעצמו וילך וישתפר, כי אנחנו צריכים אותו טוב. אנחנו נגיד לך עכשיו בהמשך, תודה רבה שרועד מכבי חיפה, שלך צהריים טובים. תודה רבה. תודה. אנחנו יודעים, נשימה, אתה מוכן לנשימונת. צריכה. קטן בשתיים, מחצית וחוזרים. יואו, איך בא לי לקחת את כל החברים שלי לארוחת שף? השבוע, מאזינים לאיזה בוקר, תוכנית הבוקר של רדיו חיפה, וזוכים בארוחת שף לעשרה חברים בביגה. מאיפה אני אמצא כל כך הרבה חברים? מה עם יפית מכיתה ג' וואלה, איך זוכים? ספרו לנו בשידור למה דווקא לכם מגיעה ארוחת שף בביגה. ועכשיו, החל מהשעה 6 בערב, מגיעים יותר, מתפנקים יותר. ככל שהשולחן שלכם בביגה גדול יותר, המתנות שתקבלו שוות יותר. איזה בוקר, כל בוקר בשבע ברדיו חיפה. שנה חדשה, דירה חדשה. חברת לטי מזמינה אתכם לאירוע מחירות מיוחד לשנה החדשה בגבעת הרקפות בקריית ביאליק. פרויקט המגורים היוקרתי של הקריות. בואו ותענו מתנאי תשלום וחבילת הטבות יוקרתית ל-10 דירות. 6 ו-7 בספטמבר. הרשמו עכשיו, מספר המקומות מוגבל. כוכבית 3033. עיריית חיפה מחדשת. מרגישים את תנופת ההתחדשות בכל מקום בעיר. והחל מחודש ספטמבר התבצעו עבודות לשיקום דרך הים ורחוב האילנות. בפרויקט יושקעו כ-20 מיליון שקלים. ירובדו המדרכות והכבישים, יוחלפו תשתיות ברחוב, תוקם כיכר חדשה בכניסה לשושנת הכרמל, ויותקנו אמצעי בטיחות חדשים. משך הפרויקט כשנה וחצי. אנו מתנצלים על חוסר הנוחות הזמני. עיריית חיפה. או, השנה שלי מוכנה. יצאה לי שנה. סאוטר, המאסטר בבישול ואפייה, עושה לכם חג עם מבצע. קונים אחד ממוצרי סאוטר שבמבצע ומקבלים מערכת צירים יוקרתית של נאמן מתנה. חג זה סאוטר. כפוף לתקנון. רק לקוחות בנק הפועלים נהנים ממבצע מיוחד בהולמס פלייס וגו אקטיב ופותחים את השנה בשיא הכושר. מצטרפים למינוי שנתי ומקבלים חודשיים נוספים מתנה. לפרטים ולהצטרפות חייגו כוכבית 9940. שנה טובה, בנק הפועלים. שוק ראש העין הגדול מגיע לקניון אטליט ואתם נהנים! עשרות דוכני ענק של ביגוד, הנהלה, הלבשה תחתונה, תיקים, כלי בית, מצעים, מתנות, אוכל מוכן ועוד מלא הפתעות! הכל יש כאן! מהיום קניות עושים בשוק הגדול בקניון אטליט. ימי חמישי ושישי, כי רק בשוק ראש העין באטליט קונים וקונים וקונים והכסף לא נגמר! קניון אטליט. קנית? בטרקלין חשמל רק המחיר מדבר, לא הטבות, לא מתנות, רק מחיר מנצח. פותחים שנה עכשיו בטרקלין חשמל. שלום, המון זמן לא התראינו, יש לי מלא
מה לספר לכם. אם כבר אתם צריכים לאסוף את הדודה לארוחת החג, לפחות תעשו את זה בסיטרואין קקטוס חדשה עם 5 שנות אחריות. יוניק סייל, כל הדגמים בהטבות ובמחירים חגיגיים. והסיטרואין שתבחרו תהיה אצלכם עד ראש השנה, 6-8 בספטמבר. בואו להתחדש. לפרטים כוכבית 4989, כפוף לתקנון. סיטרואין. מבצעי חג במחסני השוק. דבש 350 גרם יד מרדכי ב10 שקלים, שמן זית יד מרדכי, חלוץ האחיה או סבא חביב 3 ב80 שקלים, ירקות קפואים, פול, ארטישוק או אפונה 3 יחידות ב25 שקלים, כפוף לתקנון, ועוד המון מבצעים. לרגל הפתיחה המחודשת, דיבני סנטר חיפה מזמינה אתכם למחירה מיוחדת במחירים חסרי תקדים. דיבני סנטר, סניף חיפה המחודש מול לב המפרץ. בפנטן טיפות עיניים, להקלה מיידית לעיניים יבשות. בפנטן, גם מרגיע וגם מעניק לחות לאורך זמן. לעיניים שלכם מגיע טיפה יותר. בפנטן. ביטרקלין חשמל, רק המחיר מדבר. מגוון מוצרים, במחירים מנצחים. עכשיו, ביטרקלין חשמל. טוב, חזרנו, קטן בשתיים, 14:45 אצלנו כאן ברדיו חיפה. זמן מצוין להגיד צהריים טובים, צהריים מעולים. לאחד והחיד, תל ארוש. אהלן, שלום לכם חברים. זה גם הזמן להגיד כמובן קארו. צהריים טובים, אני בכל שומע אותך, טל. ואיך אתה עכשיו, שומע אותי יותר טוב? זה משתפר לרע מרגע לרגע. אותי אתה שומע? או, איך אני שומע. טוב, אתה יודע, עידו, טל תפס פה מקום פינתי כזה, קשה לו. מה הוא עשה ששמת אותו בעונש? האמת היא לא, אתה יודע, מתחילים לדבר קצת כדורסל, טל ארוש, אתה יודע, הוא חזק בכדורסל, אז אמרנו, יאללה, בוא, אתה יודע, ניתן לו את הבמה שלו, הוא צריך. חזק נקודה. אז אתמול נבחרת ישראל ניצחה את נבחרת גרמניה ב-16 הפרש, אחרי קאמבק מדהים, בזכות כמובן גיא פניני וריצ'רד האוול, וניכר שיכול להיות שיש אפילו לנבחרת עוד סיכוי לעלות לשמינית הגמר, אחרי שהם הפסידו בשני המשחקים הראשונים. יש להם מחר את גיאורגיה, שבאמת כרגע באמת הפתיע את ליטה, ואומנם הפסידה בשני משחקים, אבל היא נראית הרבה יותר טוב מנבחרת ישראל. איך אתה רואה את המשחק הזה שיהיה מחר? אני חושב שכל משחק פה מבחינת הנבחרת או מלחמת עולם, אנחנו נחותים מכל הנבחרות בבית הזה ברמה פיזית ואתלטית. היתרון שלנו זה כמובן המגרש הביתי, הקהל, האטמוספירה שיש סביב הנבחרת כשהיא חיובית. אבל זה לא מה שמכרו לנו לפני הטורניר. אמרו, נבחרת ישראל תסיים מקום שלישי רביעי, אנחנו... זה התקשורת הוא מחמים אחר. מתוך הנבחרת מכרו את זה? אני לא חושב, אני חושב שמי שבאמת מכיר את הכדורסל האירופאי יודע שאנחנו לא נבחרת יותר חזקה, גם מגרמניה, שאגב זה היה ניצחון יצא מן הכלל של הנבחרת אתמול, גם נבחרת גרמניה נבחרת מסורתית יותר טובה מנבחרת ישראל, נבחרת גיאורגיה ונבחרת אוקראינה שעל הנייר לפחות הן לכאורה נבחרות חלשות מאיתנו, הן לא פחות טובות מאיתנו, וכמובן, כאילו, אתה יודע, אני חושב שסיינו את גיאורגיה כקרב על המקום הרביעי, כקבוצה שאיתה אנחנו נתחרה. אתה יודע, עידו, אני לא גאון גדול בכדורסל, ההבנה שלי בכדורסל היא מאוד מינימלית. אתה יודע, שאני מסתכל מהצד ואני רואה, זה נראה כאילו ארז קרס תחת הלחץ. תשמע, אני לא יודע אם הוא קרס תחת הלחץ. בסופו של דבר, פרק נומו שתי נבחרות, גם נבחרת איטליה וגם נבחרת דיטה. לא, בהתנהלות שלו, אתה יודע, אתה רואה את השפת גוף של הבן אדם, אתה רואה מה שקרה לו עם דן שמיר, אתה יודע. גם פרסמו עם דן שמיר. אני שמעתי בדיוק עכשיו, קראתי לפני כמה דקות על התקרית הזאת, הערב הוא טיפוס מאוד מאוד מורכב, מאוד מאוד אמוציונלי. שני הצדדים, אני לא חושב שזה קשור לקריצה כזאת או אחרת, פרק נומו שתי נבחרות יותר טובות מנבחרת ישראל, כמובן שאת האיטלקים, מול האיטלקים פחות, ניסינו לראות את יותר טוב, כי... מול האיטלקים צריך להגיד את האמת, עידו לא עבד שום דבר. נגד גרמניה עוד ראית את השיטת משחק של ארז המיוחדת שלו, של ה-2-3, אבל... לא ראינו שום שיטת משחק. נגד הגרמנים היינו כשחקנים, מוספים את עצמם, מביאים את האנרגיות שכל הפרשנים, וכמובן הקהל רצה לראות מה נבחרת פעם המשחק הראשון, ופשוט ראינו את השחקנים נלחמים כמו הריות, כמו שאנחנו מצפים לנבחרת ישראל שיש לה נחיתות בכל הפרמטרים שהזכרתי בהתחלה, שזה מה שצריך לעשות את ההבדל זה הקרבה והנחישות בסופו של דבר, לא היכולת. חד משמעית זה מה שניצח, כמובן עם, אתה יודע, טיפה מזל, עם השלשה של פניני. עידו, מי שניצח זה המתאזרח, בסוף לא הישראלים. לא, זה לא נכון, תשמע, המתאזרח עשה את העבודה שלו, עשה אותה טוב,
אבל קאסטי בינתיים מחזיק את הנבחרת על הכתפיים, מצפיץ כרטיס כל משחק, ואתמול, אתה יודע, דיברו וביקרו את הזימון של גיא פניני לנבחרת, ושמעתי כבר לא מעט פרשנים, אנשי כדורסל, שכבר אומרים, הוא גמר את הסוס, ובדיוק אתמול ראינו למה גיא פניני בנבחרת. הוא ווינר, הוא ווינר גדול, זה לא יעזור שום דבר. דפק את השלשה שקרו על סיפור שהוא יפה. צריך את המשחק. ווינר, השחקן ווינר, אפשר להגיד עליו אלף ואחד דברים, על זה שמי שאיתו בקבוצה מאוד אוהב אותו, ומי שנגדו... אולי הוא גם טוב לחדר הלבשה, אתה יודע, לפעמים יש כאלה שחקנים שפחות משפיעים מקצועית, אולי הוא טוב לחדר הלבשה גם. תשמע, גיא פניני הוא שחקן שבאמת, הוא לא בשיאו, זה ברור, ואתה יודע, אף אחד לא מנסה גם להגיד שהוא בשיא שלו, אבל את הניסיון שיש לו, את האופי שיש לו לבוא ולקחת את הזריקה הזאת ללא פחד ולשים אותה גם, אני חושב שזה משהו שזה אחת הסיבות שהארז החליט שגיא החליט לזמן את גיא לנבחרת, ובגלל זה הוא גם קיבל את מספר הדקות שהוא קיבל. אני לא חושב שאפשר להצביע על איזושהי טקטיקה מסוימת שהארז נקט במשחק הזה, כדי שאם מה שהחיית המשחק, סך הכל רוב המשחק, אנחנו פיגרנו אחרי הגרמנים, הם שלטו במשחק חוץ מההתחלה שלו, ואתה יודע, היינו צריכים באמת את האופי, את המלחמה, ועוד איזה קורותוב של מזל כדי להציג אותה כמו שהפגנו אתמול. עידו, נבחרת ישראל תגיע לשמינית הגמר? קשה. ותשמע, קודם כל זה בידיים שלנו. אם אנחנו מנצחים את שני המשחקים הבאים, אז אנחנו כנראה נסיים... אימור שלך, יגיעו או לא יגיעו? מה הראש אומר, לא הלב, הראש. אני אלך עם הרצונות ולא... באמת קשה לענות על... אתה יודע, קשה לנבא. אבל אני מאוד מקווה שכן, אני מאמין שנצא בסוף מקור רביעי. טוב, הם עדיין יותר טובים מהנבחרת בכדורגל, זה בטוח, וביום שנצחו בכדורגל את נבחרת גרמניה, נגיע לזמנים טובים יותר. שכיתה עם המשפט הזה, מ-11 בבוקר אומר לי את המשפט הזה, עידו. בסדר, הנה, קיבלת את השני. עידו, איך היה הטקס, רק לסיום. בסוף היה. קודם כל, תודה שפיסרתם לי על הטקס. לא, זה ארוך, זה ארוך. אני פה. אני נצא את הבמה להגיד לכם תודה רבה. את ה-SMS על הזיוון לטקס קיבלתי יום לפני, שזה בערך יומיים אחריכם, אז קודם כל שבו, כל הכבוד. ארוש חד. תגיד לך גיא סגל שאני תמיד מקדים אותו. זה מאוד מרגש, ואני באמת הודיתי גם לאיגוד, גם בדף הפייסבוק שלי, איזה שם עשו את הכבוד הזאת, וממש ממש מרגש. גם, אתה יודע, הסיטואציה שעשו את זה באליפות אירופה בישראל, אין ראוי ממך, עידו קוז'יקרו, שחקן נבחרת ישראל בעבר ומכבי חיפה בעבר, תודה רבה לך. חברים, תודה רבה. ארוש, אני רוצה להגיד לך תודה רבה שהצטרפת לשיחת הכדורסל שלנו. יניב, נגמר. עוד תוכנית שהגיעה לקץ קיצה, איך אתה מסכם? עובר לנו מהר, את יודעת? איך אתה מסכם? חוץ מזה שהייתי לא משהו. שיש לנו הרבה מה לשפר ביחד, שבסופו של דבר אנחנו נגיע לאן שצריך. הייתה אחלה תוכנית. מה אתה לוקח מהתוכנית היום? שאנחנו צריכים לשפר הרבה דברים. חייבים. בגדול אבל, באמת, אני חושב שהתחלנו את זה על הכדורגל הישראלי. שהלוואי שיום אחד אנחנו נשב פה, כולנו, ונראה כדורגל אחר. נראה דברים אחרים. נראה בנייה אחרת. נראה תרבות אחרת במגרשים. נראה בנייה אחרת, נראה את הדברים הולכים לכיוון אחר, כי בסך הכל הכדורגל הוא של כולנו. לא של קבוצות כאלו אחרות, לא של אוהדים כאלו אחרים. הכדורגל הוא של כולנו, ובואו נקווה שיום אחד באמת, הדברים יוכלו למקום חיובי. לפני שנכנסנו כאן לתוכנית, דיברנו על הילדים שלך, ודיברנו על זה שאתה, אני מלשינה, אני תמיד מדבר על הילדים שלי. דיברנו על זה שאתה אבא לחוץ. אני אבא לחוץ, כן. אבא חרד, חרד. לחוץ, כל. אבא חרדתי. אז בגלל שדיברנו על הילדים שלך, על כרמל רום ובארי, אתה בחרת שיר, וקוראים לו תמיד חלמתי. למה דווקא תמיד חלמתי? זה השיר בבוקר, שאנחנו שמים בדרך לבית ספר, לקיבוץ. זה השיר של הרכב שלנו. למה אתה שומע אותי בבוקר? גם עכשיו וגם בבוקר, תני לילדים לצאת, איך לבית ספר בכיף. שיר מקסים אגב, את יודעת, רום וכרמל מתים עליו. אז אנחנו נקדיש את אליעד, אנחנו תמיד חננתי לרום, כרמל וגם לבארי, מה עם הג'ינג'י הנסיך שלך? מאמן. נגיד תודה ענקית לאורך שלנו, טל ארוש, למפיקה שלנו שרון קלש הרינג, עומרי שטיין ויריב כרמלי לשידור עליו בפייסבוק. כאן באולפן, יניב קטן, אני קרן קבסה, אנחנו נהיה כאן מחר, קטן לשתיים, אותה שעה, אותו המקום. הקטנטנים של קטן, זה מוקדש לכם. ביי חברים שלכם, המשך צהריים טובים. מקשים את כל מה שתמיד רציתי להיות, והעולם בוער בלהבות. תמיד חלמתי שתהיה